ושלומך. הנה, באתי לראות אותך. איך את מרגישה? מנעימים. שלומך, איזה עיניים יפות. איזה עיניים הצבע? כחול. זה גם אי אפשר לדעת. דומה לי, מה זה? ירוק. נכון, דומה לי? תסתכל, תוציא את המצלמה. דומה לך גם, גם דומה לך. תוציא את המצלמה, אתה לא תצליח לראות ככה. לא, לא, אתה לא תצליח לראות. לא, זה בסדר. הנה, כבר לי. וואי, ערוץ פתוח. איפה? אה, אה. עמדה שלי. איפה, מסכן. תחפה, תחפה.